בוא'נה, לא השארתם כלום. מישהו רוצה כדורים? אתה היית על לא? הדגל. אני? איך? מה? שתיכם מישהו רוצה שחורים, כדורים? אחי. שתיכם שחורים. אולי זה דניאל? כן, זה דניאל. אני? אוקיי, הוא מאשים את שתינו. הוא מאשים את שתינו, אחי. מבטיח הוא מאשים את שתינו. סתם ככה. אז זה יהודה? אז מי יהודה, זה? זה יהודה. זה יהודה, יא מפגר, זה יהודה, לקצתים. הכבישי שלו. אין לי יאללה, בעיה, אני עושה ריפלי. יאללה. רגע, מישהו רוצה כדורים מסנייפר? בוא. יש לי עוד, תגיד לי אם אתה צריך עוד באמצע המשחק, אני אביא לך. רגע נשים. ואם אין לך שם כספת, מה תעשו? התיבה בכלל אתה פה, יא מפגר. יא בולבול. יא בולבול. רק עכשיו אני מבין, אחי, כמה דיליי יש לפיקקס עם שתי ידיים. זה נוראי. למי אין בוס? למי אין בוס, חמודים? מה, אתה עם בוס, עם כספת? מה אמרתי לכם? אני פה עם בוס על אנשים. אני פה עם בוס על אנשים, אני צריך את העזרה שלכם פה, דחוף. אני בא. איפה לקחת לאנץ'? ואיפה אבל? אני בא. Don't stop it. I wish God would wait. To go back. נוק, נוק. טוב שלך, טוב שלך. אני מת. אני בא אליך. אני חייב עזרה. אני בדרך. אני גם בלי מה כזה. יש פה נושאים טובים. פגעו בי! נוק, נייס. אני בא אליך. 36 לבן. דניאל, 36 לבן. אני בא. 180, נוק, מת. הרגתי את הבוט המעצבן שלהם. עליי, אני מת. אני בא. לא. את הדינוזאור הזה הרגתי. אני לא יכול הדינוזאור המזדיין הזה. תרים לי את הכרטיס ותברח פשוט. סמוך עליי. סבבה. איפה הוא? תאמן לי. הוא פגע ב-190 הפוקסיונר הזה. ברח מפה. יש שם אנשים, יש שם עוד אנשים, זה לך כמות קצת שמאלה. אוי אחי, אני לא יודע לבנות. פאקה, למה אשכרה בורחת? להרוג אותה קודם אולי? לא, אתה כבר באמצע. לך אליה, מהר, כבר זה סתם מהר. אהבתי את העסק. איפה היא? אל תיקח את כל המצב. תראו בה. אחי, לא לקחתי אפילו מצב אחד. לא קיבלתי אחד אפילו. לא קיבלתי אחד. הוא לקח את הכל. תביא מעץ.
איקס, איזה ילד מגעיל, איקס, באמת, חבר'ה. מה? אמא שלך מכוערת. בסדר. סתום את הפה, אמא שלך מכוערת. איש על הידו, איש על הידו. גבוה. די, איזה שמנים אתם, אין לי כוח! די, תקשיב לו כזה איקס אחי, מבטיח לא משחקים טוב. איזה חזיר, באמת. לא רוצה עכשיו, עזוב אותי. עזוב אותי. איקס. בואו לקר כולם. היי יהודה, חכה לי! חכה, למה אתה לא מחכה? אני רוצה לתת אותו, אבל די, יהודה, איזה חזיר אתה, באמת, תרד מפה. איזה גדול אתה, רוני. שיאמבי נטו. אבל דניאל, אתה יודע גם לעשות כאילו אדיט עם פיקקס? כאילו לא רק עם בניות, גם עם פיקקס. ככה כאילו? מה? מה זאת אומרת עם פיקקס? כאילו שאתה עושה אדיטים אז לא עם הבניות, עם פיקקס. מה זאת אומרת? אני אקח. כמה יש לך, איתי? אני עם 2. אתה עם 4? נראה לי אנחנו בסקוואד. לא, אני 2, אני 1 כאילו. וואי אחי, אני שמתי לו מיוט, יש לו מלא רעש מהבית. אני לא יכול להתרכז ככה. ממני? לא, ממנו. אני קונה את הבוט, בואו. הוא טוב הבוט הזה? בוא נלך לבוס. פה עליי. טוב. נייס. מת. מישהו רוצה סנייפר לג'נדרי? כאילו פיסטר סנייפר? אני אקנה לך. דקה, SMG שלי. קח ל-SMG, לא אכפת עם SMG. בוא נעוף את הבוס, מה אתם עושים? עזוב כספת, יש לנו עוד מושלם. אחי, סלרפים. אני עם 2, אין לי מקום להיות גם. יהודה, יש פה חבית שילדים. יהודה, חבית שילדים. מת. והנה הקטע שלי חזרה. לא יודע, אבל מי שרוצה פול ביות לאלפות, זה פה.
אוקיי, אני עושה פריביל. אז יהודה אתה יודע? דניאל. מה? אליטים עם פיסי. כאילו ככה? זה? כן, כן, כן. בוא שנייה. כן, כן. כן, הוא מסתכל, תראה. נייס. ככה? כן, כן. אני תמיד עושה את זה, זה למה הקלידים שלי יוצאים מתפרבים רצח. יאללה, בוא. תשתה מה עשית לו. אני חושב. אחי יהודה לא הוא. עליי נוק, 180. בוא איתנו בוא. היי, פגעו בי. 90? נייס. 90? לך תעזור לך או ליהודה. לא יודע. לך או ליהודה. יש פה איש שאני נוחת עליו. נוק. טוב שלך. נוחת כאן. יש פה אנשים עליך. 28. נשים סקרט כדי שימים לכם להם. כדור הסגול אני חייב. כדור הסגול הזה נקרא. עוד אנשים בצד. עליי? 28 לבן, נוק. 28 לבן. טוב. עשינו טווינים בום, באיזה מטורפים אתם. עליי. אני חייב לי. מה? יש לי אחד אחרון, ואז הם מילים. מה הוא רוצה סלאב? יש לי פול מאט. מה הוא צריך? סלאב? כן. מה לקחת, את המיטיק או את הסנייפר נכון? רגע, שמת על יהודה מיוט? כן, שמתי לו מיד. יש לו מלא רעש. למה? אני לא יכול אחי, יש לי AD, זה מפריע לי להתרכז. בוא לספלש עם יהודה. ויש פה בקבוקונים. אני גם צריך ספיישל. בוא לספלש. אל תיגעו בהם כי זה שלי. יש לו פעם לג'נדרי אשכרה. אני קונה את הבוס שכאן. קניתי כבר בוס, אתה לא יכול. אני יכול, אתה לא יכול. זה אפשרי? בטח. תהיה לנו כמה בוטים? בטח. אתה יודע, סקוואץ' עליהם עם 4 בוטים, אז הדבר שעובד... יהודה אומר שהוא יקנה את האחרון. אני לא יודע אם יש עוד בוט. אנשים. אין לי ספיידר מראה. יש, הרסתי. נייס. זה הטוב. אחד צריך קידים, וואו. תוריד מיוט, אחי.